היי סבתא, היי בובילי, מה שלומך? בסדר גמור. אני יכולה להגיע לראיין אותך היום? בוודאי, איזו שאלה, תמיד. תבואי, תראייני אותי, ואחר כך נשב נאכל עוגת מישמיש טובה. יאללה, מגניב. Tak, nasledano babičko, a dobrý den. Nasledano zlata moje, להתראות. ביי ביי. סבתא, את יכולה להציג את עצמך בקצרה? שמי חווה גולדמן, הלר, קודם. ההורים, פרנץ וטרודה הלר, התחתנו ב-1930, 29 כנראה, 29. וצבי נולד במאי 1930, ב-26 במאי, שבוע הבא, יום הולדת 93. נולדתי ב8/10/37 בצ'כיה. העובדה היא שאנחנו עזבנו את צ'כיה בדצמבר 1939, שזה היה ממש ברגע האחרון. ממש ברגע האחרון. נסענו לאיטליה, ומשם לטריאסט, שזה עיר נמל, עלינו על אונייה. וזו הייתה אחת האוניות האחרונות שעוד עזבו את אירופה. לפני שהמלחמה ממש התחילה. אבל זה היה כבר תחת הכרזת מלחמה ותחת שלטון נאצי בצ'כיה. את מכירה את הסיפור, לא? כן, אבל... אספר בכל זאת. והוא דרש את אזור הסודטים. ואז היה מפגש שלו עם שר החוץ האנגלי, שזה היה צ'מברלין, ושר החוץ הצרפתי, נדמה לי שקראו לו דלדיה, אני לא בטוחה. והיטלר דרש מהם את זה שהוא רוצה את אזור הסודטים. וזהו, לא יהיו לו יותר דרישות. אז צ'מברלין חזר בטיסה מגרמניה, וירד מהמטוס עם נייר ואמר, הבאתי את השלום. אנחנו יודעים טוב מאוד איזה שלום זה היה. והיה כמובן הטעות הכי גדולה. יכול להיות שהם היו מסרבים לו, הוא איכשהו היה מוותר, או הייתה מלחמה אולי אחרת, קצרה, אני לא יודעת. בקיצור, ברגע שנתנו לו את זה, אז הוא החליט שצ'כיה שייכת גם, ופלש לצ'כיה. ואז התחילה התעוררות קצת בעולם. מה פתאום, איך נותנים לו? הוא ראה את צ'כיה, זו מדינה שבקושי הייתה קיימת לא מזמן. אז אמרו, שיהיה לו את צ'כיה, לא חשוב. וככה זה התחיל הכל להתגלגל משם והלאה. אבא כבר ידע שצריך לעזוב, אבא שלי, סבא שלך. הוא הבין כבר, אני חושבת שעוד לפני שהיטלר פלש לצ'כיה, הוא כבר הבין שצריך לעזוב. אבל לא עוזבים כל כך מהר, בפרט שלא יודעים למה הולכים. כשהוא הודיע למשפחה שהוא עוזב, היו לו שתי אחיות, והיה, לאמא היה אח שאני לא יודעת איפה הוא היה, אבל משפחות שלמות. והיו עוד ההורים גם של אמא שלי וגם של אבא שלי עוד היו בחיים. כשהוא אמר שאנחנו עוזבים, אז הם אמרו, אתה לא נורמלי, מה פתאום? לעזוב לשממה, הוא אמר לפלסטינה, אז לא היה ישראל, פלסטינה. והוא בכל זאת אמר. ואני כל פעם, גם צבי וגם אני חושבים על זה. איך היה לו האומץ? כי הוא היה בן 44 והוא לא היה בן אדם בריא. אבל הוא היה ציוני. כשאת חושבת על אבא שלך, מה הדבר הראשון שעולה לך לראש?
הוא היה מנגן בכינור, הוא היה טוב מאוד בזה. הוא היה מוזיקלי. הייתה פילהרמונית של פילזן, ואבא היה נגן הכינור הראשון. שזה לא היה מקצוע, זה היה תחביב, אבל הוא ניגן טוב. אמא ניגנה בפסנתר. היא ליוותה אותו. אני לא חושבת שהיא ניגנה נורא טוב בפסנתר, אבל בשביל זה היה מספיק טוב. את חושבת שהם אהבו זה את זו? זה אני בטוחה. הם היו ידועים, הם היו הולכים בנתניה תמיד שלובי זרוע, אבל היו הורים טובים, גם צבי וגם אני מאוד מאוד מעריכים את אבא על זה שהוא הציל אותנו. אנחנו היחידים מכל המשפחה שניצלנו בזכותו. את זוכרת אם בבית הורים שלך דיברו על הנאצים או על מה שהם עשו? כשאני הייתי ילדה עוד לא ידעו את כל הסיפור של השואה. ידעו שמשהו לא טוב מתרחש. זה ידעו. ידעו שהיה גטו. טרזינשטט. ידעו שהמשפחה הועברה לשם. על השואה לא ידעו. זה נודע, אני חושבת, רק אחרי המלחמה, נודע ממש. אבל ידעו שזה לא טוב, שמשהו לא טוב קורה. ואני זוכרת שאמא סיפרה לי שהיה איזה חלום שחזר לה 7 לילות, משהו כזה, על אמא שלה. ובפעם האחרונה שהיא חלמה עליה, היא הייתה בשחור. אחר כך התברר שזה היה בערך הזמן שהוא הושמדה. את זוכרת מה הייתם עושים בחגים? אולי משהו מיוחד שאמא שלך הייתה מכינה? היא הייתה במטבח. אמא בישלה טוב, ובהתחלה היו לנו קיריים על נפט, ואז היו צריכים לפתוח את הכפתור של הנפט, לחכות שהפתיל ירטב קצת, ואז להדליק עם גפרור. יש לי מחברת שיש שם כמה מתכונים שרשמתי לי, עוגת שחור לבן, שנקראת בבובקה בצ'כית. לחגים לרוב מקושרות משפחתיות והעלאת זיכרונות. אז על מה את חושבת כשאת נזכרת בעוגה הזו? אמא הייתה הולכת יותר מוקדם, יוצאת מבית הכנסת ומכינה אותה טריה. זה היה נחמד מאוד. איך העוגה נראתה? עגולה, שחור לבן, עם חור עגול באמצע. ואני חושבת על כל אלה שאינם, שבתור ילדה נורא חסרו לי. האמת היא שסביבי היו הרבה שהיו בלי משפחות. כי בסופו של דבר הכפר שבאנו אליו, שהוקם על ידי עולים מצ'כיה, קוראים לו נירה. אף אחד לא נולד בארץ, כולם באו מחוץ לארץ. ורובם איבדו משפחות שם. אבל היו כאלה שהיו להם דודים, דודות, סבים, סבא, סבתא. ונורא חסר לי. נורא חסר לי. היי סבתא, מה נשמע? ואני עסוקה עכשיו בראיון
ראיון שקוראים לו חווה גולדמן, ומי מראיינת אותי? נוגה גולדמן. איך אתה יודע? אני יודע הכל. איזה חכם, וואלה, וואלה, וואלה. עוד לא דיברנו על הנכדים החכמים שלי, אחד אחד. ומה שלומך חמוד שלי? בסדר. בסדר. ומה שלום האישה שלך? גם בסדר. ומה שלום הצאצאית שלך? צאצאית? לא יודע, בסדר כנראה. טוב, אז שיהיה לך שבוע טוב. תודה חמוד שלי, גם לך. תודה. אוקיי, ודש לשחר החמודה. אני אמסור. ביי ביי. ביי ביי. תודה על הטלפון, ביי. שלח דש. תודה. ביי. נו, אין לי מזל, רק תגידי. יש לך. וגיא גם תמיד מתקשר, רק הוא, אלון מתקשר קבוע. גיא מתקשר כשהוא נזכר, אבל זה לא חשוב, העיקר שהוא מתקשר. ונוגה מתקשרת תמיד. יש לי מזל, זה מזל גדול. יש לנו משפחה טובה. והעובדה היא שמכל המשפחה הגדולה, הוריי, אחי ואני היחידים שנשארנו. אני פשוט מודה לאבא. אין לי ארץ אחרת, נכון? לי אין ארץ אחרת. ואני חושבת שזה מזל שיש לנו את המדינה שלנו. וכמה שהמצב לא טוב, אם חס וחלילה, וזה תמיד היה ככה, יש סכנה גדולה, שוכחים מכל המחלוקות, שוכחים מכל הדברים. רק חבל שזה בזמנים כאלה. אני חושבת שזה טבע של היהודים. תמיד מחלוקות, תמיד יש משהו בעם שלנו. לא יודעת. יש אולי אנשים חכמים שיודעים. אז עכשיו כשאני אשמע את השיר אין לי ארץ אחרת, אני אחשוב עלייך? אני אשמח. אבל האדמה לא בוערת עכשיו. לא, אני חושבת שלא. אני מקווה שהיא גם לא.